ומי שרואה אותי עכשיו, אני עברתי בדיוק את אותה טראומה שאתם עברתם, שאתם עוברים עכשיו. זה מאוד קשה. זה יכול לשבור רוח של כל אחד. לדעת שילד או ילדה שגידלת במשך השנים לאיזושהי דרך מסוימת, ופתאום אתה מגלה שיש איזושהי בעיה. זה טראומה, זה מכה. אתם לא הגעתם לבית משפט, אתם לא הגעתם לעמוד התלייה. הגעתם למקום שרוצים לעזור לכם ולילד שלכם. הייתי אומר שזו תחושה שהשמיים נופלים עליך ואתה לא יודע מה לעשות, איך לעשות, למי לפנות, עם מי לדבר. פשוט ביום בהיר אחד מקבלים שיחת טלפון, שבמקרה שלנו ככה זה היה, קיבלנו שיחת טלפון מיועצת בית הספר. זה בעצם השוק הכי גדול להורה. לדעת שהבן שלך היה מעורב בדבר כזה, ואתה לא מתאר לעצמך שזה קורה במשפחה שלך, לבן אדם שאתה הכי מאמין, הכי אוהב. זה השוק הכי גדול. זה הטלפון, השיחת טלפון הראשונה, או שזה פעם ראשונה שאתה בעצם שומע על זה. פשוט הזדעזעתי. אני חושבת שאם הייתה מילה יותר כבדה מזעזוע, אז זו הייתה המילה. הזדעזעתי. הרגשתי אפילו דחייה מסוימת. זה דחה אותי. הילד שלי פשוט דחה אותי. דחה אותי, לא יכולתי להתקרב אליו, לא יכולתי לחשוב שהוא עשה כזה דבר. פשוט הילד שלי שהוא כל העולם שלי, פשוט כל העולם שלי, דחה אותי. כשהגענו לפה בפעם הראשונה, אני נכנסתי לכאן בתחושה של פחד. לקראת מה אנחנו הולכים, למה אנחנו הולכים. אנחנו באנו, אני בכל אופן, באתי בתחושה כאילו אנחנו באים לאיזה בית משפט. קודם כל בואו נתחיל מזה שבכלל לא ידעתי שקיים מרכז שקוראים לו עמותה, שנקראת עמותת אלם. פעם ראשונה שמעתי את זה לצערי, שאור עשה את מה שהוא עשה. אני מבחינתי ראיתי את הכל שחור, והנה הילד שלי הולך לעמוד על דוכן נאשמים, והולכים להאשים אותו בכל חומרת הדין. ואני כאם חשבתי קודם כל איך אני מגנה עליו. И когда здесь мы все вместе собрались, мы были просто в полной растерянности. Ребенок, то есть мы здесь неполных 3 года. Были неполных 3 года, когда все это как бы случилось. То есть мы не знали законов, мы не знали ничего, что могло как бы нам помочь, помочь больше понять всю эту процедуру. Когда все это началось, начались социальные работники, началась и встреча с психологами, начались вызовы в школу. И когда мы пришли первый раз сюда, то есть я, мой супруг и мой сын, и когда сидело здесь целое море людей, и вдруг все знают. Казалось, что это тайна, это как бы тайна, мне хотелось, чтобы это было между нами, и хотелось закрыть глаза, закрыть уши и ничего не знать. אין ספק שנתנו לי להבין שהילד עומד לקבל עזרה, תמיכה,
ובמקביל, כמובן, ללמד אותו איך להתמודד. יצאתי עם תחושה הרבה יותר טובה כשיצאתי מפה מאשר שנכנסתי לפה. היו באמת ימים שהוא באמת אכן חיכה לפגישות האלה, ומעבר לזה, היו ימים שהוא ציין בפניי כמה שזה חשוב. היו ימים שהוא ציין בפניי שנכון, שחייבים לוותר, אני חייב לוותר היום להיות עם חברים או להיות בחוג מסוים, כי זה באמת הכי חשוב. רק פחות או יותר תמיד באיזשהו שלב ביניים ידעתי מה היה בטיפול הפרטני, והיה אחת לשבועיים או 3 שבועות טיפול משפחתי, שאני חייבת לציין שזה מבחינתי הייתה חוויה. היו פה ימים של טיפול משפחתי שהרגשתי שכל האגרסיות והכעסים והכל יצא כאן, ושמחתי נורא שזה יצא כאן דווקא מול עיניים מקצועיות, כי אותם עיניים מקצועיות ראו בעצם את כל התמונה, וזו הייתה העזרה הכי אמיתית למעשה. זה לא רק להגיע לכאן לטיפול ולצאת, אלא להגיע לכאן לטיפול ולצאת ולקחת את זה איתנו הלאה. И вот по прошествию этого 1,5 года я увидела, мой сын повзрослел. Он стал больше со мной разговаривать, он стал больше... То есть это нужно отдать, и его сексуальное воспитание нужно... Действительно, наверное, это дело рук профессионалов, потому что я бы никогда не смогла ему объяснить, что он сделал. Я могла его поругать или, как в моем случае, там, поплакать тихо, вот, испугаться, что будет, как будет. И я вам желаю силы, удачи. И огромное спасибо я бы хотела сказать этим людям, которые все это делают. Потому что, если бы не они, я не знаю, что бы было потом. אני חושב שקיבלנו פה את העזרה הכי טובה שיכולנו לקבל. וזה מאוד עזר. ובכמה סיטואציות זה עוזר לנו עד היום, 2 אחרי. 2 אחרי.